פה בשביל לפתוח שוב את הליין של 7-11. הרחוב עדיין נראה כאילו אנשים ממש לא... אומייגאד. בעוד שעה וחצי אנחנו נהיה פה בשיא הערב שלנו. שיהיה פדיחות. עם חברים, ועדיין לחזור ללמוד ולקום רעננה. פתאום אתה כבר לא יכול לצאת לשום מקום בעיר, כי פשוט השעות לא רלוונטיות עבורך. איך נולד הרעיון הזה איזה בעצם קורה? מ-7 עד 11? אתם בעצם הראשונים שהביאו אותו? האמת שאני ונועם היינו בטיול באיטליה ביחד, ושם... כרגע הליין מתקיים רק במועדון הגילדה, אבל היוזמים מאמינים שהליין יתרחב לעוד מקומות. רוצים גם לתרגם את זה למשהו שהוא כמובן גם עסקי. זאת אומרת, כרגע זה עוד מאוד בפאן ובכיף, אבל יש לנו פה גם חשיבה עסקית במטרה להרחיב את הפעילות. נכון. צריך לקום לעבודה מחר מוקדם. יש מחר לימודים, יש מחר מבחן מוקדם, את חייבת לטוס. זה מצחיק.